אופיר, בבקשה צדיק, אתם יודעים שאנחנו נזהרים מה אנחנו אומרים. היה לנו בשבת חלום לא פשוט, שעומד להיות זעזוע גדול בעולם, בממדים של רצח רבין, 11 בספטמבר, בממדים מאוד קשים ודברים קשים על הסונים של עם ישראל. רבי אופיר, בבקשה, תכניסו את כל הישיבה, את כולם, את כל הדברים, להתחזקות חזקה מאוד. כמה ימים העולם הולך לעבור זעזוע שיזכר ויצרב בהיסטוריה של העולם. תרשמו רבי אופיר, תשמרו את ההקלטה הזאת. כמה ימים בודדים העולם הולך לפני זעזוע קשה. רבי אופיר, לחזק חזק את הכל, למתק את הדינים.